פרק ג' ויתחתן שלמה את פרעו מלך מצרים, ויקח את בת פרעו, ויביאה אל עיר דוד, עד כלותו לבנות את ביתו, ואת בית אדוני, ואת חומת ירושלים סביב. רק העם מזבחים בבמות, כי לא נבנה בית לשם אדוני, עד הימים ההם. ויאהב שלמה את אדוני ללכת בחוקות דוד אביו, רק בבמות הוא מזבח ומקטיר. וילך המלך גבעונה לזבוח שם, כי היא הבמה הגדולה, 1,000 עולות יעלה שלמה על המזבח ההוא. בגבעון נראה אדוני אל שלמה בחלום הלילה, ויאמר אלוהים, שאל מה אתן לך? ויאמר שלמה, אתה עשית עם עבדך דוד אבי חסד גדול, כאשר הלך לפניך באמת ובצדקה, ובישרת לבב עמך, ותשמור לו את החסד הגדול הזה, ותיתן לו בן יושב על כסאו כיום הזה. ואתה, אדוני אלוהי, אתה המלכת את עבדך תחת דוד אבי, ואנוכי נער קטון, לא אדע צאת ובוא. ועבדך בתוך עמך אשר בחרת עם רב, אשר לא ימנה ולא יספר מרוב. ונתת לעבדך לב שומע לשפוט את עמך, להבין בין טוב לרע, כי מי יוכל לשפוט את עמך הכבד הזה? ויטב הדבר בעיני אדוני, כי שאל שלמה את הדבר הזה. ויאמר אלוהים אליו, יען אשר שאלת את הדבר הזה, ולא שאלת לך ימים רבים, ולא שאלת לך עושר, ולא שאלת נפש אויביך, ושאלת לך הבין לשמוע משפט. הנה עשיתי כדבריך, הנה נתתי לך לב חכם ונבון, אשר כמוך לא היה לפניך, ואחריך לא יקום כמוך. וגם אשר לא שאלת, נתתי לך גם עושר, גם כבוד, אשר לא היה כמוך איש במלכים כל ימיך. ואם תלך בדרכי לשמור חוקי ומצוותי, כאשר הלך דוד אביך, והארכתי את ימיך. ויקץ שלמה והנה חלום, ויבוא ירושלים, ויעמוד לפני ארון ברית אדוני, ויעל עולות, ויעש שלמים, ויעש משתה לכל עבדיו. אז תבונה שתיים נשים זונות אל המלך, ותעמודנה לפניו. ותאמר האישה האחת, בי אדוני, אני והאישה הזאת יושבות בבית אחד, ואלד עמה בבית. ויהי ביום השלישי ללידתי, ותלד גם האישה הזאת. ואנחנו יחדיו, אין זר איתנו בבית, זולתי שתיים אנחנו בבית. וימות בן האישה הזאת לילה, אשר שכבה עליו, ותקום בתוך הלילה, ותיקח את בני מאצלי, ואמתך ישנה, ותשכיבהו בחיקה, ואת בנה המת השכיבה וחיכי. ואקום בבוקר להניק את בני והנה מת, ואתבונן אליו בבוקר והנה לא היה בני אשר ילדתי. ותאמר האישה האחרת, לא חי, בני החי ובנך המת. וזאת אומרת, לא חי, בנך המת ובני החי, ותדברנה לפני המלך.
ויאמר המלך, זאת אומרת, זה בני החי ובנך המת, וזאת אומרת, לא כי בנך המת ובני החי. ויאמר המלך, קחו לי חרב, ויביאו החרב לפני המלך. ויאמר המלך, גזרו את הילד החי לשניים, ותנו את החצי לאחת, ואת החצי לאחת. ותאמר האישה אשר בנה החי אל המלך, כי נחמרו רחמיה על בנה, ותאמר, בי אדוני, תנו לה את הילוד החי, והמת אל תמיתוהו. וזאת אומרת, גם לי גם לך לא יהיה גזורו. ויען המלך ויאמר, תנו לה את הילוד החי, והמת לא תמיתוהו, היא אמו. וישמעו כל ישראל את המשפט אשר שפט המלך, ויראו מפני המלך, כי ראו כי חוכמת אלוהים בקרבו לעשות משפט.